בוקר טוב להורים. היום אנחנו נחגוג עם משפחה קטנה שלנו יום המשפחה, ואנחנו נשיר קצת, נרקוד קצת, נכון ילדים? כן. כן. ואז נלך להתפנק לנו. ואני רוצה לקרוא לכם מתכון למשפחה מאושרת. אני סבורה שכולם פה, כל מי שנמצא, לכל אחד מכם יש משפחה מאוד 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 מאושרת. אבל זה טיפים קטנים. המצרכים הנדרשים, שתי כוסות הבנה, שתי כוסות אהבה, שלוש כוסות שמחה, כוס אחת ידידות, שתי כפות תקווה, ארבע חתיכות אמונה, וחבילה אחת גדולה של צחוק. אתם יודעים לצחוק? כן. תראו לי איך אתם צוחקים? עכשיו, איך אנחנו מכינים? לערבב אהבה עם הבנה, להסיף אמונה, ללוש בחמימות, טוב לב וסבלנות, לטבול בידידות ובתקווה, ולבסוף להוסיף שמחה לפי הצורך. לבשל הכל בקרני השמש, לקשט במלוא הצחוק, ולהגיש יום יום בשפע, והכל מהרבה הכל בהרבה ומשובח. וכל אחד היום מקבל את המתכון, ומדי פעם תציצו. לבשל אותו. כן, תבשלו. אתם מוכנים? כן. Oh,